בכל מידה שלילית אצל יהודי יש מטמון. אור! אור בתוך החושך. אתה רואה יהודי, אני לא מאמין, אין לי אמונה, לא מאמין בכלום. זה. אתה לא, אתה שיא המאמין. כגודל הכפירה שלך, אתה רק מגלה לי, כמה שתדבר יותר כפירה, אתה רק מגלה לי איזה אור של אמונה תמון בך. זה דרך הבעל שם טוב. זה הנקודה.